והתודה הגדולה שלכם שסוף סוף מישהו מצליח להבחין בין חברותי לחברתי. חברותיים יש הרבה מאוד אנשים. חברתי משמעותו put the money where your mouth is. לציר הצרות אין בעיה. בסופו של דבר פה מאחורי יש אולם בו 360 כפתורים. יש 120 כפתורים אדומים, אני קורא להם הפועל קטמון כי אני אחד הבעלים. עם זה מצביעים נגד. יש 120 כפתורים ירוקים, נגיד מכבי חיפה, בסדר? עם זה מצביעים בעד, ויש 120 כפתורים שאיתם נמנעים, זה הצהובים. זה מיותר לגמרי הכפתור הזה, רק שבירושלים אי אפשר לספר את הבדיחה הזאת כי זה מאוד מסוכן. ויש מדדים שאי אפשר למדוד אותם. במדדים האובייקטיביים האלה זה מאוד חשוב. יש עוד מדדים בעבודה היומיומית, אני הייתי מציע לכם עוד מספר מדדים נניח. למשל, קודם כל צריך להביא בחשבון שחבר כנסת בראש ובראשונה הוא מלצר. הוא מלצר חברתי לכל דבר ועניין. אני למשל בנושא של הגשת אספרסו כפול קצת קשה לי, כי עד שאני מביא אותו לשולחן הוא נהיה קצר, אבל בכל אופן, באופן טבעי האדם שנמצא פה הוא צריך לייצג אינטרסים, הוא מקבל עבור כך משכורת וזה כך צריך לראות את הדברים. ולכן המדדים הנוספים שאני הייתי מציע לכם בעתיד, שקשה מאוד לראות אותם באמצעות המחשב, צריך קצת לעקוב, היא קודם כל פוליטיקאי, איך הוא נוהג בסוף הארוחה שלו במסעדה או בבית קפה. האם מוציא את הארנק שלו ומשלם, כמו גבר או כמו אישה, תרצו, תקראו לזה איך שאתם רוצים, או שהוא עושה לכם את מכירים את התקומה הזאת? יש אנשים שפיתחו קריירה מאוד נשגבת במקרה הזה. הנושא השני הוא האם האיש מופיע, וזה קל לכם יותר לעשות, בספר הטלפונים 144, לא פייסבוק, ה-144. אגב, תדעו לכם שאף אחד לא עומד משיחת טלפון חוץ מהנדס היש אף פעם. וזה גם יוכיח כמה הנגישות של האנשים האלה לציבור קיימת, ואם באמת עובדים בשביל הציבור. הנושא השלישי הוא היכולת לקבל החלטות גם כאשר הן לעומתיות. כי לחלק את הדיבידנדים הכל על חשבון הכל אין שום בעיה. מי שמדבר על לתת הוא גם צריך באותה נשימה להגיד מאיפה לוקחים וגם נותנים את זה. ולכן בדברים האלה יש חשיבות מכרעת. אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו מתברכים שסוף סוף מישהו יכול להעריך את הדברים האלה שלא תמיד זוכים, הם לא תמיד יש בהם סקס אפיל ולא תמיד זוכים לחשיפה תקשורתית, כי הרבה פחות מעניין, אני יודע מה, ביקור בחוסים פרפלגיים או דברים אחרים שהם קשורים לעצמנו. משפט אחרון, הגדרה של חברתי, אני בכלל מתעצבן, אני לא חושב שיש דבר כזה חברתי או לא חברתי. הכל חברתי, הכל חלוקתי, כל השאר זה תפורה של העניין הזה. לכן המדיני הוא תוצר של החברתי וכך זה הסדר הנכון וכך זה צריך להיות. מצבה של מדינת ישראל בשנתה 64, 64 או 5, מה זה? לא חשוב. שבכלכלה הישראלית אני לא הייתי רוצה להגדיר אותה בשום אופן אלא ככלכלה וכחברה שבתוכה פחות אנשים מקבלים יותר ויותר אנשים מקבלים פחות. כל מי שעובד להיפוכם של הדברים, כלומר המעשה החשמלאי הזה של להחליף פאזות, שיותר אנשים יקבלו יותר ופחות פחות, למעשה הוא עושה את המעשה חברתי ואין בלתו. זה המעשה, הוא חלוקתי ולא מה שאומרים. תודה רבה לכם באמת בקרב לב.